ההורים שלי פתחו עסק בית מכירות פומביות וגלריה לאומנות לפני למעלה מ-25 שנה עם דוד שלי, עם אח של אמי. אחרי כמה שנים הם התפצלו וההורים שלי המשיכו לבד את העסק. ולפני 8 שנים אח שלי ואני קיבלנו החלטה משותפת להיכנס לעסק המשפחתי ולהמשיך אותו. היו קשיים בדרך, זה כמובן לא הכל עובר חלק ויש נקודות של משבר ויש נקודות של קושי. קושי מאוד גדול להתמודד מול הדור המייסד. אנחנו כבר הרגשנו הרבה יותר ביטחון ורצינו להתחיל לשנות דברים ולעשות דברים חדשים בעסק. במשך תקופה באמת חשבנו שנוכל לפתור הכל בינינו. יש לנו משפחה באמת מאוד מאוד חמה ומאוד מאוד אוהבת, מאוד פתוחה, אנחנו מדברים על הכל. אבל עדיין הבנו שבאיזשהו שלב שיש דברים שפשוט חוסר ההסכמה גדול מדי והקשיים גדולים מדי והחלטנו להכניס מישהו חיצוני. ואתה מגיע ואתה בטוח שדברים שקורים בתוך המשפחה ובטח במשפחה שמנהלת עסק ביחד הם נורא ספציפיים ואינדיבידואליים למשפחה שלך. וכשהתחלנו את התהליך איתכם, הבנתי שהניסיון הזה שאתם באים איתו מראה שיש דברים שהנכונות שלהם היא כמעט אבסולוטית לגבי כל משפחה. ושיש ממש, בואו נגיד, טריקים שנלמדים באיך מדברים ופותחים ורותמים משפחה על זה. חלק מהחששות היה באמת שיכול להיות שלחטט בפצעים, בואו נגיד, ולפתוח דברים שהם נושאים קשים שאתה מעדיף לא לחשוב עליהם מראש, יכול להוביל לפעמים לפיצול, להתפצלות, לזה שלא נמשיך ביחד לנהל את העסק. כעסק וכמשפחה בסופו של דבר הצלחנו להשלים את התהליך, ועשינו אמנה משפחתית ועשינו חלוקת תפקידים בין נושאי תפקידים שונים בעסק, ודיברנו על מנגנוני קבלת החלטות ועל דרכי יציאה או כניסה לעסק ודברים חשובים כאלה. יריד הארטי שהפקנו פה במרץ השנה היה משהו יחסית גדול בקנה מידה של העסק, משהו חדש לחלוטין שבנינו מאפס, שאני חושבת שהרבה מאוד בזכות התהליך שעשינו עם דורות, הצלחנו למצוא את הדרך גם לגרום לאבא שלי לכבד את הרצונות שלנו וגם לגרום לנו לכבד את הרצונות שלו וללכת בדרך זהירה, אבל כן לעשות משהו חדש וגדול עם אופי יזמי. הרגשתי שאני בידיים בטוחות קודם כל, ושאנשים שמטפלים בנו יודעים מה הם עושים. ברור שהיו נקודות קשות והיו רגעי משבר, וזה לא לאורך כל הדרך הלך חלק. עם אבא היה קצת יותר קשה, אבל אחרי לא מעט שיחות והתעקשות של הצוות של דורות, גם אבא הבין שהתהליך הזה משרת גם אותו, גם ברמה המשפחתית וגם ברמה העסקית. והתחלנו להרגיש אותו נפתח לתהליך ואפילו משתף פעולה, וזה מאוד עזר להתקדם. עבדנו גם עם תמר מילו וגם עם מנחם יבלונסקי וגם עם טל יהב, ובאמת כל אחד מהם, מעבר לזה שמדובר באנשים עם הרבה מאוד ניסיון ועם הרבה ידע ועם אינטליגנציה רגשית שבאמת הרשימה אותנו, כל אחד הביא הסתכלות קצת אחרת על התהליך. תמונה כוללת אפשרה לכולנו כמשפחה וכעסק להתקדם בצורה בטוחה ואחראית יותר.